כל מי שנמצאת כאן, כל מי שנמצא כאן, שווה בחודש הרבה יותר ממה שהוא מקבל היום. שומעים אני אומר לכם? לצערי הרב, אנשים לא מאמינים בזה. אבל כל מי שנמצא כאן, וגם מי ששומע אותי ברשת, שווה הרבה יותר ממה שהוא מקבל היום. אם אתה מקבל בחודש 8,000 שקל, 10,000 שקל, תדע לך, אתה צריך לקום, להתעורר על עצמך, ולהבין שאתה יכול לקבל הרבה יותר. תוסיף עוד אחד מקדימה, תוסיף אחד מאחורה גם, אין לי בעיה. 18,000, 81,000. אתם יודעים למה אני אומר את זה? תחשבו שנייה אחת. אתה ביום מבזבז 8 שעות על עבודה. בשמונה שעות הללו, האם אתה לא יכול לעשות משהו שיביא לך יותר כסף? אתה לא יכול להגדיל ראש? יש אנשים באמת שלא יכולים. יש אנשים שאומר לך, תקשיב, גם מה שאני מקבל זה יותר מדי, אני מתאמץ, אני עובד קשה עם הידיים, זה מה אני יכול. אבל אני אומר, חכה שנייה אחת. קודם כל תדמה בעצמך, דימוי גבוה. אני בן של בורא עולם. אני בן של בורא עולם, לא מתאים שאני אקבל בחודש 8,000 שקל, וכל היום מחפש הלוואות מאנשים, לגמור את החודש. אני צריך בחודש 20,000. איך אני מביא 8,000? הקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו, הוא אחד ויחיד שנותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו, מבצק קינים ועד קרני רעמים. הקדוש ברוך הוא עסוק בכל היום, במה הוא עושה, מה הוא עושה כל היום? משגיח על כל בריאה ובריאה, ונותן לה דמחסורה. אז למה הם לא קוראים את הכסף? איפה הכסף שלהם? מה התשובה? הם לא חושבים גבוה. זה מה אני יכול, זה מה אני עושה. מי שלא מרוויח כסף מספיק, צריך לעצור את החיים ולהבין מה לא עובד לו בחיים עם בורא עולם. משהו פה לא בסדר. אני צריך, לא יכול להיות שאבא שבשמיים אוהב אותי, מפרגן לי חיים, בריאות, ילדים, אישה, בעל, לא משנה מה. אני רואה עם העיניים, שומע עם האוזניים, והוא נותן לי עניות. למה הוא נותן לי עניות? זה לא יכול להיות, זה לא נכון.